זהו סיפור על בחורה ובחור אשר נסעו לקצהו השני של העולם ומצאו את אשר היה חבוי כל השנים מתחת לאפם ממש. רגע, אבל אנחנו מקדימים, לא ככה זה התחיל. המקום, קיבוץ אנדור. התקופה, תחילת שנות ה-80, אך למרבה ההפתעה קרו פה ושם גם דברים טובים. בין היתר נולדו גיבורי סיפורינו. במרץ 1980 נולדה בשעה טובה תינוקת ורדרדה, שמנמנה וחייכנית, בת שנייה לבית נתן, עינב שמה. אני דווקא תמיד קיוויתי שאני אתחתן עם מישהי מילדות, ככה אולי הם יגורו פה, הנכדים יהיו קרובים, אנחנו מכירים את המשפחה. כן, אבל דווקא משפחת נתן, הם גרים בשיקול דל סלחות. היא מקסיקנית, זה לא ככה כל כך. טוב, אי אפשר הכל. טוב. אבא, אמא והדס שמחו מאוד לקראתה, והם חיו להם באושר בדירה צנועה בשיקון דלת 300, בצילו של מטר אבוקדו. חלפה שנה ובינתיים, בצידו השני של הקיבוץ, בשכונת גן היוקרתית, מול נוף שדות מוריקים ופירות ליצ'י מתוקים, נולד לבית שטרומזה בן זקונים לשושלת הבנים, עידן שמו. תינוק בלונדיני, חייכן ואפילו קצת שמנמן, אבל אל דאגה, לא לאורך זמן. יש לי רק דברים טובים להגיד על עידן, באמת, אני מאוד אוהבת אותו, אני חושבת שהוא מתאים לעינב, הם זוג משמיים. רק מה, הוא לא אוכל את האוכל שאני מכינה. את רוצה, תכיני בשר, הוא יאכל, דרום אמריקאי. קולומביאני. עוד לא יבש החלב על השפתיים, וכמו כל זעתות קיבוצי, המשיכו עידן ועינב מבית התינוקות לאחת השישיות. מה אתה חושב על עידן? אח, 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 אחי, אח. אח, אח. מלא חוש הומור. מוכשר, מוכשר. בגיל 6, בתום אימוני זחילה, עמידה, הליכה וריצה מפרכים, הגיעו העוללים לחברת הילדים. שומור. מחייך תמיד. טוב לבריאות, נוח לבריאות. נוח לבריאות, נכון, נוח, מאוד נוח. מאוד נוח. חשבתי על הפעם. מה אתה חושב על זה שעידן ועינב מתחתנים? הם התגוררו 50 מטרים זה מזו. שניהם השתתפו באותם אירועים, הם התעוללו באותם חגים, נכחו באותם הטקסים, ואפילו עמדו באותן השורות. ומסתבר שהיה להם גם טעם דומה מאוד בתחפושות. ולמרות זאת, לא נוצר כל קשר בין השניים. 28, 27 שנים הוא היה בדיוק, נראה בדיוק אותו דבר כמו עכשיו, רק פחות יותר קצר. הוא בעצם התארך, הוא התארך ונשאר אותו עובי. הוא יותר גבוה ממני, אני לא מבין. הוא יותר גבוה ממני. שמע, גבוה. בגלל הפרופורציות, אז הוא היה נראה קצת כמו קצת כדורי, קצת מרובעי כזה עם צלעות, אבל עכשיו הוא בעצם נראה כמו קר. חוש הומור. חוש הומור, יצירתי. הוא יודע לציין. יצירתי, אמרתי, יצירתי. לאחר שמיצו את האפשרויות הגלומות בבית הספר היסודי, עלו עינב ועידן למוסד החינוכי. עינב בכיתת אלונים, ושנה אחת בלבד אחריה עידן בכיתת אופק. אני זוכרת שהיינו צעירים, שעידן היה הכי אהוב על הבנות. הוא היה נורא חתיך, היה אותם טוב בבגדים, הלך לו טוב. ואותי שלחו כל הבנות לבקש ממנו, הוא רוצה להיות חבר שלהם. תכלס, אנחנו היינו אוהבים בנות של הבנים. לא נכון, הם פשוט היו מפותחות. מה צוחקת? אתם תמיד הייתם כאלה לא מפותחות, שהבנים של אופק אפילו, במקום להציץ לכם, הציצו לנו במקלחת. כן, אה? במוסד הפגינו שניהם נטיות אמנותיות, יצירתיות ותחביבים לרוב. עינב רקדה. אתר הראשון של בית ספר תבור, לא המקים תבור, בית ספר תבור, עידן ישב אז,
ולקח תמונות מפוטושופ והתאים אותם אחת לאחת שיהיו מתאימות. עינב רקדה. יצירתי, יודע לצייר, אמרנו. אנימציה, וזה חיים כיום. הצעירים האלה בכלל, זה דבר, שלך לעבוד בפלחה, חקלאות, מחרשה. עינב רקדה. נדן היה צחוק במוסד, היה לו רובי אוויר, היינו יורים בכל מיני דברים. כזאת נשמה טובה, אהבה מלא בעלי חיים. פעם אחת הלכנו למשק, מצאנו שם איזה יונה פצועה, ועינב לקחה את היונה וטיפלה בה כל הזמן, וממש ממש דאגה לה עד ש... היינו הולכים לפינת חי, יורים שם ביונים, עידן היה צלח מאוד טוב. מה זה פצועה? מישהו ירה בה, אני לא מאמינה, כאילו חיות אדם חוליגנים, אני... הלך לעבוד בשפדונה של שמלקה, שיהיה איש עבודה, נו, מה? אנימציה. הם השתתפו באותם ערבי תרבות. הם ישבו באותן שיחות חברה נוקבות. טיילו באותן טיולים. אפילו נהגו להסתפר אצל אותו הספר. לפרקים היו קוד דומים עד שאפשר היה להתבלבל ביניהם. ובכל זאת, לא היה מבט, לא היה ניצוץ, אפילו לא שלום במדרכות. אחרי המוסד, אחרי הצבא, אפילו שהיינו פה בתל אביב, היה איזה קטע שאידן היה סוג של אליל לבנות. כל הבנות אופק. מה? זה לא היה משהו, זאת אומרת, יותר מדי, לא שום דבר רציני, אבל כביכול היום הוא עבוד בו וכולם עצרו אותו. משפחה מאוד מגובשת, נפגשים הרבה, עושים הרבה דברים ביחד, אבל אינה, אני לא יודע, למשל בטיול לאיטליה, היא לא ממש... רגע, היא לא יזמה את כל הטיול? היא יזמה, זה לא ממש... לא ארגנה לנו את כל מה שהיינו צריכים? לא יודע, מה כבר היינו צריכים? אני לא... היא לא הכינה לנו את כל הארוחות? טוב, הארוחות היו בהן לטייפו, זה... לא דאגה שנעמוד בתקציב, שנעמוד בזמנים. וואלה, שאולי היא האחות הכי רצינית במשפחה. אני לא יודע. מתקדמים בחיים, טיול פה, טיול שם. עינב נסעה לבקר את אחותה. עידן קפץ לבקר את חברו עמית, שהוא במקרה גם בן דודה של עינב. אתם יודעים, אומרים ששדכן... מקומו בגן עדן מובטח, לפי ההלכה. ובערב אחד, רגיל לגמרי, בעמק קסום ופסטורלי, הלו הוא הוואלי של לוס אנג'לס, הזדמנו שניהם לאותה דירה. רצינו ללכת לאיזשהו סוג של מסיבה, ולא היה שום דבר באותו ערב, אז מצאנו את עצמנו בדירה של הדס. משם זרמו לאותה מסיבה. איזה מסיבה! זה היה משהו... זה היה איזשהו משהו, אני לא כל כך זוכר מה זה היה, האמת. יש שם איזשהו מסיבה כלשהי, אני לא כל כך זוכר. אני זוכר מי בדיוק היה שם, מה בדיוק התרחש. עידן היה שם? אני לא... איזה מסיבה, אף. נזרק מבט, רעיון נזרק. סיומות של פלאפון הוחלפו, וכשחזרו לארץ, קצת גישושים, והופ, אהבה נרקמה. עידן ועינב התחילו להיות ביחד. קשה לומר שעינב ממש התלהבה. עידן ממש ממש היה בקטע. הייתי שם מההתחלה, אני הייתי שותף של עידן. בהתחלה, לא יודע אם כדאי שאני אגיד את זה, אבל עידן לא כל כך היה בקטע. לא הייתי אומרת, זה הייתה אהבה, אהבה נשאר. כל כך הרבה זמן את איתי, וכאילו היית כאן תמיד. היה לי נורא. לראות את תגובה של כל החבר'ה כשמתחיל לצאת, כי זה היה כזה, מה, משכים זה לצאת עם עינב? איזה עינב? עינב נהיה מהשכבה מעלינו כאילו? וואי, איזה קטע, וגם כאילו בקטע של איזה גבר. שרדו לימודים של עינב, שרדו גם לימודים של עידן. הוא אחראי מאוד. אחראי, אני לא יודע. לא. הוא אחראי. זוכר את הפעם שהוא שבר לי את הגיטרה? משברה, אתה יודע איך אהבתי את הגיטרה? איבד את המפתח של ה... ומה עם הפעם שהוא שטח את החלון של האוטו פתוח, גנבו לנו רדיו דיסק ב-500 שקל? גם אז הוא היה אחראי? הוא קצת מרחף, סגיד. זה לא אומר... לא, אני... לא, זה לא... אימצו חתול, אימצו כלבה, אימצו ספה ועוד ספה, והפכו גג בתל אביב לגן עדן אקולוגי ירוק. הוא אחראי, ואל תגיד שהוא לא אחראי. באמת? כן. אתה יודע שהוא נותן לילדים שלך להיכנס למים העמוקים בבריכה בלי מצופים? הוא אמר לי ש... כן, כן, מה שאתה שומע, והוא גם אומר להם לא לגלות לך. מה? איך תשאל אותם? הם אמרו? אל! אל! תימור נותן... עידן נותן לכם לשחות בבריכה העמוקה בלי מצופים? מה? עידן נותן לכם לשחות בבריכה העמוקה בלי מצופים? כן. כן? טוב. בואו רגע! יצאתי מניה.
והנה היום הגענו לסיום סיפורנו, סיום שהוא בעצם רק ההתחלה. ועכשיו אפשר כבר לברך בהמון אהבה. מזל טוב. למי מזל טוב? לעינב ועידן האהובים יואים, המון מזל טוב, אושר ואהבה. שיהיה לכם חיים מאושרים, מלאי לידה, אהבה, בריאות, אושר, וחביתה. מזל טוב! מזל טוב! נבי ועידן, מזל טוב, איך התונה? נבי ועידני, החמודים והמתוקים. המון בהצלחה, ואני אוהבת אתכם. שזוג הצעיר, נבי ועידן, אושר ואושר, וכל טוב ושמחת חיים. גם מזל טוב, הרבה מזל טוב. מזל טוב לרוב. מזל טוב! מזל טוב ועידן ועינב. חיי נישואים מוצלחים. וגם כל ריב שיהיה לכם, שיהיה ריב יצירתי. ומרק אושר ואושר גם, שתראו טייקונים שבהפגנות של העם רוצה צדק חברתי, נשים תמונות שלכם. מזל טוב. מזל טוב. יש משהו מאוד נינוח בשניהם, כאילו ביחד. המון אהבה. וזה כיף לראות את זה, והיה לי ברור שהם התחתנו. בפלאפון שלי, לפני 3 שנים, כשכתבתי את המספר של עינב, כתבתי עינב שטרומזה כבר. זה נראה מתאים כזה, כאילו הם תמיד ביחד. אורגני, כן. מזל טוב! מזל טוב! עין את עין. המון מזל טוב. המון באהבה, ויאללה, סטלה וחנן לחוצים. מזל טוב! איזה כיף לנו. הם נותנים לך להיות מי שאתה... גם אתה סתם זרוק כמו איזה קרית על הספה שם. למה יש שקט? מה, נגמר השיר? למה נגמר השיר? מה, הולכים לישון? כשנספר סיפור לילה טוב? יש טקס כזה, עינב נותנת לי נשיקה במצח, הולכת לישון כביכול, ואז ועידן כאילו חוזר למחשב, ואז שומעים את עינב צועקת עידן, או לא, או אהוביניו, ואז הוא מה? בוא תגיד לי לילה טוב. ואז הוא הולך אומר לילה טוב, נשאר שם קצת לילה. כן, זה מעורר חינה אפילו, אני גם רוצה.